הלחץ וההכנות לפסח, תסמינים כמו סחרחורות, יכולות להופיע או להחמיר. למרות שמדובר בתופעה שמשפיעה על איכות החיים, רבים לא מודעים לכך שיש לה שם ושניתן לטפל בה. דווקא עכשיו חשוב לדעת שזו לא גזירת גורל. נגיד שלום למשה אהרוני, פיזיותרפיסט ומומחה לטיפול בסחרחורות. נכון? אמרתי נכון? אמרת מעולה. אז מה זה קודם כל? מה זה סחרחורת? בוא נבין מה זה. אז זאת שאלה מצוינת, ובאמת לקראת פסח הרבה אנשים הולכים לדווח על סחרחורות. אז בעיקרון כשאומרים סחרחורת זאת מילה מאוד כללית, כמו להגיד כאב. אבל כשבאים נגיד לרופא או לפיזיותרפיסט צריך לדייק את זה קצת יותר. כאיזה סוגי סחרחורות יש? אז למשל, ורטיגו זה סוג מאוד נפוץ של סחרחורות. כשאומרים ורטיגו, מתכוונים למצב שבו יש תחושה שהכל מסתובב. שהגג הוא הרצפה והרצפה זה הגג. בול. סליחה, מה שקורה לטייסים כרגע. זה... הייתי חייב, סליחה, אתם הרבתם לי פה לפאנץ'. למעשה ורטיגו של טייסים זה תופעה שונה. אבל ורטיגו של אנשים שמנקים את הבית בפסח, מרימים את הראש ופתאום הכל מסתובב להם, זה ממש תופעה מפחידה, מאוד נפוצה, ובדרך כלל היא בגלל בעיה שקל יחסית לטפל בה. כן, אבל יש עוד סוגים. נכון. יש עוד סוגים. נכון, בן אדם יכול להגיד שיש לו סחרחורת, והוא רואה שחור בעיניים. זה הרבה פעמים בגלל ירידת לחץ דם. נכון. בן אדם יכול לקרוא לבעיית שיווי משקל סחרחורת. לזה יכולות להיות כל מיני סיבות, וכדאי להיבדק אצל רופא. סוגים רבים של סחרחורות. ממש. עכשיו התפקיד שלך כמובן גם לאתר אותם וגם לטפל בהם. בדיוק. עכשיו, ברובן אפשר לטפל יחסית ביעילות, במה שנקרא פיזיותרפיה וסטיבולרית, בעיקר בתופעת הוורטיגו, קוראים לזה בשפה עממית בעיית קריסטלים, ואנחנו באמת מטפלים בבן אדם, הוא מגיע מסוחר, שים לו איזו סדרה של כמה תנועות של הראש, פותרים לו את הבעיה, אפשר גם ללמד אותו לעשות את זה לבד. די. כן. מה, לעשות את זה לבד בבית? לעשות את זה לבד בבית, ואז אם זה תופס אותך באמצע החופשה, כשכל המטפלים בחול, אתה יכול לפתור על עצמך את הבעיה, טיק טק. אבל קודם כל אנחנו צריכים לדעת, איך אדם ידע קודם כל, יש לנו כל סחרחורת, טוב, יעבור, לא כולם מבינים את סוג הסחרחורת, מה היא בדיוק, זה לוקח זמן, אנחנו לא רופאים, אנחנו חיים את חיינו. אגב, רופאים, הרופא הרלוונטי, זה כדאי שהציבור ידע, הרופא הרלוונטי לבעיות של סחרחורת נקרא אוטונוירולוג. אוקיי? זה אף אוזן גרון שמתמחה בסחרחורות, אוטונוירולוג, ופיזיותרפיסטים שמתעסקים בשיקום וסטיבולרי. זה שם... וסטיבולרי. פול. המערכת הווסטיבולרית באוזן הפנימית. אחראית על שיווי משקל, ועושה לנו בעצם את רוב הצרות האלה. ואפשר בפעם אחת שבאים אליך לטיפול, בשנייה לעצור את הסחרחורת. בפעם אחת. ממש ככה. ממש ככה. ממש ככה. אז אנשים סוחבים סחרחורות שנים, ולא יודעים שאפשר בביקור אחד לחסל את זה. נכון. עכשיו, זה תלוי כמובן בסוג הסחרחורת. כשאנחנו יודעים מה סוג הסחרחורת, וזה מאוד מאוד פשוט, כן, אין לנו בעיה, אבל יש אנשים שמסתובבים עם סחרחורות שהם לא מבינים ממה זה בא. וגם הם הולכים לעשות בדיקות רפואיות, ולמעשה אומרים להם, תשמע, אתה תקין, אבל הבן אדם אומר, אני לא, אני מסוחרר. ולוקחים כדורים נגד סחרחורות, זה נגד תחילה, וזה מתחיל... כדורים נגד סחרחורות... ונרדמים באמצע. אז טוב שהעלית את זה, כדורים נגד סחרחורות לא פותרים את הבעיות האלה, הם רק מקלים את התסמינים, ולפעמים אף מחמירים אותם. לכן זה בגדול מומלץ רק במצבים מאוד מסוימים, שוב, לפי ההמלצה של רופא שמומחה לעניין, או פיזיותרפיסט שמומחה לעניין. אבל, וזה אני רוצה לדבר, זה חשוב לי, הרבה אנשים מסתובבים עם תחושה של סחרחורת, שהיא פחות מוכרת, פחות מדברים עליה, אבל היא מאוד נפוצה. והיא? זה לא סיבוב כזה, ורטיגו, אלא זו תחושה של שיוט, של נדנוד. אוקיי, אנשים אומרים, אני מרגיש משייט, אני מרגיש שיקור, אני מרגיש שאני כל הזמן זז, אני עושה מלא בדיקות רפואיות, הכל תקין, המוח שלי תקין, הלב שלי תקין. הם יכולים להסתובב עם זה שנים, חודשים, ואף אחד לא יודע מה זה, והאנשים האלה מסתובבים אומללים, זו מחלה שקופה. המחלה הזו יש לה שם. מה? זה נקרא, באנגלית זה ראשי תיבות, זה נקרא PPPD, אוקיי? זה בעצם מין תופעת שיוט כרונית, סחרחורת כרונית. הרבה מהרופאים לא מכירים את ההבחנה, למרות שהיום יותר. הרבה מאוד אנשים מסתובבים עם זה, בארץ ובעולם. הרבה פעמים יש לזה טריגר. הטריגר יכול להיות באמת איזשהו התקף אחר של אוזן, איזושהי מחלה, בסדר? מסוימת שהתחילה את זה. זה יכול להיות לפעמים התקף חרדה, או מצב של המון לחץ בחגים, עכשיו יש המון לחץ, ומלחמה וכו'. לגור בישראל. ובן אדם יכול יום אחד לקום בבוקר ולהרגיש שהכל משייט והוא זז כל הזמן, וישאלו אותו, יש לך ורטיגו? הוא יגיד, לא, לא מסתובב לי. יבדקו אותו ויגידו לו, הכל תקין. ובן אדם מסתובב פה בעולם עם איזו מחלה שקופה, ואני בטוח שגם אתם מכירים אנשים כאלה, יכול להיות שהם לא אמרו לכם את זה. אני מכירה אנשים אחרי שקיבלו צליפת שוט בתאונת דרכים ולא ידעו לזהות. יפה, זה יכול להיות אגב טריגר לדבר כזה. צליפת שוט גם יכולה לגרום לסחרחורות בגלל מה שנקרא זעזוע מוח, אוקיי? צריך לבוא אליך, לשמוע מה יש, להבין את העניין ולטפל בזה מיידית, ואיך מגיעים אליך. אז אני מקבל בחיפה, בקניון לב המפרץ, בסינמול,
כל ישראל מגיעים אליי דרך רכבת ישראל. מה לכתוב בגוגל? איך אני... אז בגוגל לחפש משה אהרוני. משה אהרוני. כן, יש מאמרים על PPPD, זה תחום שנורא חשוב לנו לקדם אותו. אם יש לכם סחרחורת, תחושת שיעוט, תחושת נדנוד, אמרו לכם שהכל תקין אצלכם ולא, תחפשו לקרוא על PPPD. אתה יודע כמה קליינטים עכשיו לקראת הניקיונות בחג, אנשים מקבלים הרבה סחרחורות, והם מנקים, אז הסחרחורת עוד תגיע לך בהמונים עכשיו, בחול המועד, כי כולם הצטרכו הרבה... סחרחורת מהאישה. לא, אישה זה אושר. משימות, ניקיונות, קניות. בוא נגיד יש ממורמרים פה בפאנל, סליחה. יש פה כאלה שמארחות. עם כל חגי ישראל, יש גם גברים שמנקים, דרך אגב. נכון, אתה צודק, אתה מוציא אותנו לא טוב. נכון, בעלי. לא נגלה. יש ויש, וכל אחד עם השיטות שלו, המשפחתיות שלו. תודה רבה לך שהיית איתנו, מוש. תודה רבה לכם, חג שמח. כל הכבוד. חג שמח.